היי! בדיוק דיברנו עלייך. היינו בטוחות שאת נשארת היום בבית, רצינו לבוא לבקר אותך אחר כך. איך את? בסדר, סתם לא ידעתי מה לעשות אם יוצאים בבית, אז באתי לפה. ידעתי שאת לא קשורה לזה, שתדעי. איך מיקי יכל אפילו לשנייה לחשוב שתעשי דבר כזה? נכון, אנחנו כולנו אמרנו שזה ג'וקי אחראי לזה. ברור שאת לא יזמת את זה. אשתי, כמעט כולנו. מה, פשוט התנהגת קצת מוזר בזמן האחרון, אז לא הייתי בטוחה ש... עזבי, אני שמחה שסתמת איתי, סליחה. בסדר, אני מבינה למה את מתכוונת. אבל איך נקררת אחריו? שתדעי לך שזה מדהים בעיניי שלא הלשנת עליו ולקחת את זה על עצמך, באמת. וגם עכשיו, איך שאת מגנה עליו... נכון. את חברה מעולה, אפילו שלא מגיע לו. כאילו... תקשיבי שנייה, אני... יש לי כאב ראש מטורף, אני רוצה לחזור ביתה, סבבה? תתחילי לנוח בינתיים. כן, תתפנקי בבית, מגיע לך. אני אבוא אלייך אחרי זה עם קצת מנגו. מה קשור מנגו? מה? זה עוזר למצבי רוח, זה ידוע. תמצאת את זה הרגע, נכון? לא.